המשחק בין קרטושקה לבלו לאופרץ. 1-1. לפתע, מסך אפור. לא הספקתי להסתכל ולראות מי הפקיע את הגול, אבל ראיתי את שיריות הקונפטי הכחול לבן של בלו לאופרץ, וחשבתי, הובסתי. מיהרתי לראות מי הפקיע את הגול כדי לחזק את ההגנה מולו. נכנסתי לעמוד המערך, אך לא ראיתי אף שחקן שכדור מופיע לידו. חשבתי, בטח באג. נכנסתי לראות את העדכונים של המשחק, ולמרבה ההפתעה, לא היה כתוב שם על שום גול. בה הסתכלתי שמאלה, לראות את התקציר. שם היה כתוב שנכנס גול. שנכנס גול בדקה 80, על ידי אף אחד. וזה החזיר אותי לאירוע שקרה מזמן. בדקה 61 עידו החליט לעשות חילוף, מאחר והחלוץ שלו קיבל אדום. הסתכלתי בעמוד המערך כדי לראות מה הוא שינה, והופתעתי לראות שהאדי שלו נראה בצבע לבן שקוף כרוח רפאים. מיד אמרתי לו על כך. ברגע שכתבתי על כך בצ'אט הרוח נעלמה, ובמקומה האדי הופיע במצב הרגיל. לא שמעתי יותר מאותה הרוח. לא ראיתי יותר את אותה הרוח. אבל בדקה 80, מישהו הפקיע גול. והמישהו הזה...